היי, התחלנו שנה אזרחית חדשה, וזה זמן ממש ממש טוב לטיפ קטן ממני. תכתבו לכם מה אתם מאחלים לעצמכם בשנה החדשה, אבל תכתבו בצורה מאוד מאוד מפורטת. תיגעו בכל האלמנטים של החיים, משפחה, קריירה, זוגיות, התפתחות אישית, ממש ממש תהיו מפורטים לגבי כל הדברים שחשובים לכם בחיים. אבל תכתבו את זה כאילו זה כבר קורה. כלומר, אם אני מאחל לעצמי והייתי רוצה שתהיה לי עבודה חדשה בשנה החדשה, אז אני אכתוב, אני עובד בעבודה חדשה, שאני מרוצה בה, יש לי בה חברה, אני מרגיש שמאתגרים אותי, אני מרגיש שאני מתוגמל כמו שצריך. כלומר, תרשמו כאילו זה כבר קורה. אחרי שזה כתוב, בעצם תדאגו שזה יהיה לכם זמין. בפתק, בהודעת וואטסאפ, זה לא ממש משנה איך, אבל כל בוקר תפתחו את הבוקר בלהקריא את זה בקול רם. זה חשוב מאוד שזה יהיה בקול רם, כי כשאנחנו קוראים משהו בלב, אנחנו לא רק משתמשים בעיניים. כשאנחנו מקריאים אותו בקול רם, אנחנו גם אומרים אותו וגם שומעים אותו באוזניים. זה בעצם פי 3 יותר חזק. ואני יכול להגיד לכם, אחרי שראיתי את זה עובד בקליניקה לא מעט פעמים, זה פשוט עובד. בייחוד לאנשים שיש להם דמיון מפותח, ואנשים שהם מאמינים, זה פשוט מושך את המציאות שכתבתם אליכם. אני לא יודע אם אתם מאמינים בחוק המשיכה, או במחשבה יוצרת מציאות, או בלא משנה מה. אבל זה לוקח 2 דקות להקריא את זה בבוקר. תנסו, מה יש לכם להפסיד? מקסימום, זה יצליח.